איך ניתן לשלוט בהכרה? הוא עונה לו, מרישי, ישנן שתי שיטות. אחת היא לראות מהי ההכרה, אז היא שוקטת. אחרת היא להחזיק במשהו אחר ולשלוט בהכרה באמצעותו. אז איך ניתן לשלוט בהכרה? הוא עונה לו, אחת היא לראות מהי ההכרה. מהי ההכרה? אוסף של שקרים. אוסף של שקרים. פתוחים. היא אשליה. אשליה זה אומר, היא לא באמת קיימת. היא מופיעה, רק מה שמופיע לא באמת מתקיים. התוכן של כל מחשבה לא באמת קיים. אז ברגע שבעצם רואים שההכרה היא לא באמת קיימת, מתקיימת, היא אשליה, אז במה יש לשלוט? וגם ברגע שרואים שהיא אשליה ומאבדים עניין בה, אפילו היא מפסיקה, או מה שמפסיק זה להתקיים, זה שחושב שהוא ישות נפרדת. מי מאבד עניין? שרה אני? כן. שהיא גם אשליה. הדבר השני הוא אומר, אז אחת היא לראות מהי ההכרה, אז היא שוקטת. הסיבה שההכרה לא שוקטת היא כי כשעולות מחשבות שלא אוהבים, מתנגדים לה. וכשעולות מחשבות שכן אוהבים, נצמדים אליהם. בשני המצבים, באופן לא מודע, מזינים אתם. מה אתה הסיבה שההכרה מה לא? התחלת את המשפט, הסיבה שההכרה לא? לא שוקטת. האחת שמחשבות שליליות או לא, המחשבה אני מתנגדת להן. והשנייה, כשמחשבות נעימות או לא, המחשבה אני נצמדת אליו. וכשעולות מחשבות לא כאלה ולא כאלה, גם עדיין יש. אמנם הן חולפות ועוברות ועוד אחת מביאה, אבל עדיין יש רעש. השאלה אם יש מישהו שמתעניין בזה, מסתכל עליו. ואם אין, אז הן סתם ממשיכות. אז הן מתפוגגות, כי הנוכחות... מתפוגגות, אבל מיד באה עוד אחת. זאת אומרת, זה מה שאני רואה, עוד אחת ועוד אחת. אני כאילו לא יודעת מי הם היו, אבל עוד אחת ועוד אחת. אז ככל שהנוכחות של עצמך זורחת, זוהרת, מכיוון שזה חווייתי, תחושתי, התשומת לב מעוגנת בזה. ואז אין להם יותר נוכחות. אני צריך להגיע למצב שאני חווה את ה... אז קודם להסיר, להסיר. אז הוא ניגש לשיטה הבאה. אז הוא דיבר על שתי שיטות, והשנייה האחרת היא להחזיק במשהו אחר ולשלוט בהכרה באמצעותו. להחזיק במשהו אחר, זה אומר, בסיטואציה, על מה שאנחנו מדברים, זה יכול להיות הבדלה, חקירה וריכוז.
ריכוז במה? במחשבה, או במשפט. ריכוז במה? כן, או במחשבה. ואז השואל אומר, ההכרה שלי אינה יציבה במדיטציה. מהרישי עונה לו, כאשר היא נודדת, אפנה אותה פנימה שוב ושוב. ההכרה הינה חלשה מדי, חזק אותה באמצעות תרגול, על ידי הפחתה של המחשבות למחשבה אחת. כאשר היא נודדת, תפנה אותה פנימה שוב ושוב. מה מפנה את התודעה פנימה שוב ושוב? חקירה. ואז הוא ממשיך ואומר, ההכרה אינה חלשה מדי. החולשה של ההכרה זה הרבה מחשבות. מה זה אומר? במקום שהיא תהיה מרוכזת, היא מתפזלת. ומשהו שהוא מפוזר, הוא ניקח איזה אנרגטית, הוא יותר חלש. חזק אותה באמצעות תרגול, על ידי הפחתה של המחשבות למחשבה אחת. אנחנו חוזרים או לריכוז, או להבדלה, המחשבה הזאת זה לא אמיתי, זה לא משם, זה לא אמיתי, זה לא אמיתי, זה לא אמיתי, כן? או לאחז במחשבה אני, ולהצמיד לזה עוד, אני עדות תורה מעבר לכל מחשבה, אני הוויה שלעולם לא משתנה, אני מודעות לפני כל מחשבה. תשימו לב שמה שחשוב זה שהמחשבה הענית יש בריכוז, ושהמשפט יצביע על משהו מאוד מובהק שהוא מעבר. זה לא יהיה אני אהבה ללא תנאי. לא. זה יהיה אני מודעות שלא משתנה. זה ייתן נקודת ייחוס להבדלה בין מה לא משתנה לבין כל תנועה מנטלית, כל מחשבה שמופיעה. עד כאן זה בסדר? אם לא בהיר, תשאלו. ולאחז במחשבה אחת זה תהיה חקירה. מי אני ללא מחשבה? בתוך מי המחשבה מופיעה? מה תהיה המחשבה הבאה? מה נמצא לפני שמחשבה מופיעה? האם המחשבה שהופיעה זה אני? כשהמחשבה נעלמת, מי אני? מי רואה את המחשבה? מאיפה אני מסתכל על המחשבה עצמה? אני נותן רק אפשרויות. אני לא יודע מאתמול אם לכל אחד יצא יותר אינטנסיביות לחקור ולשאול. ולזהות דבר ראשון שבשאלה משהו קורה לתודעה כתוצאה מהשאלה, וגם זה אפשרות של חלון שיפתח החלל שהוא עצמך.